זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ארוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. אנחנו נמצאים בבוקר מאוד מרגש שנועה מחכה לו מתחילת החופש, של הקייטנה שהתבטלה בעקבות המלחמה, ופתאום קפצה לנו 4 ימים של אושר באמצע חול המועד. והילד מחכה לזה, מיום ליום סופר עוד כמה ימים נשארו. חופש לנועם וחופש למשפחה, זה גם כן דבר שחשוב להגיד. שנה שעברה הוא היה בשבת בקיסריה, ועכשיו אנחנו קצת יותר משוחררים, אז אנחנו מאפשרים לו לצאת קצת יותר לבלות. אני חושב שהעמותה, עמותת אחים, עושה עבודת קודש. אנחנו באופן אישי כהורים מאוד מאוד מעריכים את זה. זה נותן לנו איזושהי הפסקה קצת, ואפילו ה-24 שעות, 48 שעות של קצת הפסקה, כשהילדים והנוער הנפלא הזה לוקחים על עצמם את האחריות, זה דבר אדיר. ואני רוצה בהזדמנות הזאת להודות ליוסף ולעמותת אחים על כל העבודה הטובה. אפשר לסמוך, הם עושים את זה עם המון המון אהבה, דואגים פה גם מבחינה רפואית, יש פה צוות של רופאים שפה 24 שעות עם יד על הדופק, וגם מבחינת המדריכים והנוער, כיף לראות את זה, באמת. הסרבול של כיסא גלגלים ולחבר אותה לאוכל, יכולה דרך הבטן, זה לא פשוט לצאת איתה. אז זה מאוד עוזר כשלוקחים לנו אותה לכמה ימים, ואנחנו יכולים לצאת עם הילדים לטיולים, לא צריכים להיות מוגבלים עם זמני אכילה ועם כל מיני דברים שהדס צורכת. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות. הגיעו באופן קבוע שתי בנות מקסימות, והם הודיעו לי שאני משוחררת ליום אחד בשבוע, שהן מחליפות אותי לכל דבר ועניין. לא האמנתי למה שאני שומעת, אמרתי אוקיי, ניתן לזה צ'אנס, ומאז פעם בשבוע מגיעות שתי הבנות המקסימות, שיר ואריאל, ובעצם מאפשרות לנו לקחת כמה שעות לעצמנו. הן מגיעות ובמסירות מדהימה מעניקות לנטע שעות של כיף, של הנאה. הימים כאלה הם הימים, הדרך והכוח לנצח. הכוח לנצח את המגבלה, אותך, את עצמך, בעצם בזכות אנשים כמוכם שאף פעם לא פגשתי או ראיתי. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לקבל?